היי, היי, מה קורה פה? כאן? כאן הולכת מוקם בזאת של מקווה. הנה, תראה. אופס, מתנצל. אין מושג מה זה? זה כל הכסף שהפסדת בבנייה. וואו, מה זה המון כסף. אז למה זה קורה? בשתי מילים, תכנון לקוי. אז מה אתה בעצם אומר לי? אם גם אתם רוצים לבנות מקווה מהודר הלכתית וחכם כלכלית, הצטרפו אלינו לסדרת תוכן מרתקת בנעבור על נקודות חשובות שיחסכו לכם הרבה מאוד כסף בבנייה. איפה זה נמצא? הנה זה, הנה הקישור.